אז למה לא עולה לה שום תשובה? שום תשובה? כי היא משקרת, כי יש לה מלא תשובות, היא מפחדת להגיד את האמת, היא מפחדת להגיד אותה. ברור שיש לה תשובה, היא מפחדת להגיד. למה? כי אם היא תגיד את האמת, היא תפסיק לסבול, והיא רוצה לסבול. היא אומרת, אם אני בתת מודע שלה, אם אני אגיד את האמת, אז אני מהר מאוד ייפטר לי כל הבעיות, ואז אני לא אסבול, אבל אני רוצה לסבול. אז מה פתאום שאני אגיד את האמת? אז היא מתעקשת, לא, אני לא יודעת, אני לא יודעת, אבל היא יודעת. בתוכך, אם היא מאס לך, אני חייבת להבין למה. לא יודע מה זה לא רוצה. אני רוצה לדעת למה, אני רוצה להבין. אין, אני לא מבינה, רוצה להבין למה. אז אני קוראת את הספר, אני...